שלום לכם חברים, פה חתכתי עם הג'קסון, סימנתי כמובן, חתכתי כמה עיגולים, פה עץ אלון מודבק, בערך 4 סנטים עובי, פה עץ אורן, גם הוא מודבק, ומעליו עוד עץ אלון, כל אחד ב... דירוג. זה, אני עושה את זה הכנה למחרטה. שייפתי את הכל, אחרי חיתוך, שימו לב, זה חיתוך עם ג'קסון, כן? שייפתי, ואני הכנתי גם פלטה שתהיה מלמעלה, שאני אעשה ממלחציים, שיהיה תפוס טוב. אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, תנו לייקים, יש לנו קבוצת חובים במסגרות, אבל דבר חשוב מאוד אני רוצה להגיד לכם. אני שומע הרבה שטויות. שקט לקס. אני שומע הרבה שטויות. זוגות נמצאים בלחץ בגלל הקורונה. אני רוצה להגיד לכם. אני עם אשתי נמצא כבר כמה שבועות, אני והיא לבד. אני לא אגזים. אנחנו חוגגים. עם כל הצער, שהנכדים לא לידינו, וזה, אנחנו מחפשים את הטוב. מסתכלים על החצי כוס המלא. מה שלא חגגנו כל הנישואים, עכשיו אנחנו נהנים. אז יש טיפשים כאלה שרבים. אני לא רוצה להגיד טיפשים, זה אמרתי, אני מצטער. אבל לא יודע איפה השכל שלהם. תסתכלו על החצי כוס המלא, על הדברים הנעימים. פתאום השכחך ירושלים? לא, לא שוכחים. אחד את השני, אהבו. אני אמשיך. טוב, פה שמתי את הכל עם כליבות, כמו שאפרת אומרת, כליבות בחף, ואני ממתין שהדבק יתייבש. אני האמת לא יודע כמה זמן צריך לחכות לו, אבל אני אחכה, יש לי דברים אחרים לעשות בינתיים. מה אני אעשה? ואת החברים כבר יגידו לי כמה זמן. אבל תשימו לב, כבר פה יש לי את הצנטר כבר. הצנטר כבר מוכן. השאר זה כבר יבוא לאט לאט. אני לא אומן בזה, ראיתי את זה ביוטיוב. אז אני מעתיק. עכשיו אני רוצה להגיד לכם גם, אני ואשתי עוברים על המעם לועז ועל דעת מקרא, כל השבת וכל שבת. עוברים וחוזרים, כל שנה אותו דבר. אבל נהנים. היא רצה שנצחק ששבש, אז הסכמתי, נו, מה אני אעשה? אני לא אוהב ששבש. היא ניצחה אותי, היא מנצחת אותי בדברים האלה. אז שיהיה לכם בינתיים מועדים לשמחה, והרבה בריאות.